שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק חדש של ערוץ VODU. אני יודע שהרבה זמן לא צילמתי סרטון, איזה חודשיים בערך, ובגלל זה עברתי ערוץ חדש, אני אראה לכם אותו עכשיו. אתם יכולים להגיע אליו דרך הסאבות, חברים וערוצים קרובים. יאללה תנו בסאב. End Gaming IL, זה כאילו כמו נבו גבאי, שזה גם גיימינג ישראל. אתם נכנסים, כך הוא נראה, ערוץ חדש שלי. אני יודע שהיה לי ערוץ World Gaming IL, אבל אני וחבר שלי רבנו, יוסי, וסיפור ארוך, ועדיף שאני לא אכנס לזה עכשיו. אז אתם מוזמנים לתת פה סאב בערוץ החדש, אני אביא גם את הקישור מתחת לסרטון. וככה שם אני מעלה מלא סרטונים, וכאילו אני כבר בקושי, אני כבר לא יעלה, אפשר להגיד לפה. כאילו אז שווה לכם לעבור לערוץ החדש, וכן. ושם אני מצלם גם מיינקראפט, גם מדריכים, גם כל מיני משחקים. אתם יכולים לראות. פתחתי את הערוץ הזה לפני שבוע בערך, אני הולך לעלות אליו מלא דברים. שווה לכם להיכנס, לראות, ואם זה עניין אתכם, תנו בסאב, לייקים לסרטונים, תגובות טובות. נשמח, ויאללה ביי חברים.